למה בן אדם החליט לעשות את זה בכלל? מה הקטע? זה חמוד, זה ללכת למסעדה ביחד, להסתכל על מלא בלונים של אהבה. כאילו לבבות, בכל מקום, כזה, עוגיות של לבבות, זה ממש מתוק. מה הקטע? מה הייתה השאלה? איך אתה מתחיל עם בחורות? איך אני מתחיל עם בחורות? אני פשוט... It was at this moment that he knew. He f***ed up. לא יודעת, פשוט... ואני נכנסתי לבלקאוט, אני לא יודע מה אני אומר. איך יוצא לך להתחיל עם בחורה? לא שמעתי את השאלה. איך יוצא לך להתחיל עם בחורה? איך יוצא לי להתחיל עם בחורה? אני ממציא ריקודים שאף אחד לא... אבא שלך גנב. תני את המספר טלפון, מה? לאן את הולכת? לאן ברחת? את בזוגיות? כן. בוולנטיין זה קרוב, הוא הולך להביא לך מתנה? כן, אני חושבת לפחות, בסופש. אם הוא שוכח בכל מקרה, אז כאילו זה פרידה, אין מה לדבר. A few minutes later. תקשיב, אתה זוכר שאתה צריך להביא לי הפתעה, נכון? תיזהר להבריזי, אני ארוג אותך. אני רוצה דובי גדול, עם לב ענק ושוקולד. הרבה שוקולד. אני לא רוצה משהו נדוש, כמו דובי ופרחים ושוקולדים. אני רוצה דובי גדול ושוקולד. הרבה שוקולד. Round 1. Fight. למרות ששוקולדים זה טעים, אז תביאו לי. אבל זה לא חשוב בוולנטיין, תביאו לי כל הזמן שוקולדים. טוב, אז תגיד, יש לך מסר לאומה? מסר לאומה, אל תתייחסו ליום אהבה כמו מבחן שבו אם אתם לא תצליחו אתם תיכשלו ויפרדו ממכם. יש הרבה דגים בהם. פשוט ליצור זיכרונות ביחד וליצור בדיחות פרטיות ודברים כאלה. תעשו חיים, תהנו עם האלה שאתם אוהבים, תביאו מתנות. אמרו את זה, נכון? זה לא משהו חדש. לא, אני ראשון? וואו, כבוד. טוב, אז אנחנו היינו אנחנו, אתם הייתם אתם, לא לדעת, זה כבר מזמן מותג. יאללה. ביי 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 ביי.